אני אורית גלילי צוקר, אני בת 58, דוקטור למדע המדינה. בעצם כבר עם שלוש קריירות, התחלתי כעיתונאית, אחר כך מרצה באוניברסיטה, והיום משלבת גם הוראה באוניברסיטה עם ייעוץ אסטרטגי לפוליטיקאים. יש לי שני בנים משתי מערכות יחסים, יש לי בן 34, עם שני נכדים מהממים, ויש לי בן צעיר, בן 17, עולה לכיתה י"ב, מורעל צופים, בעבר היה שחקן כדורגל מוכשר בבני יהודה, ואני אשמח לספר פה כמה דברים שאולי לא כל כך מזהים איתי. קודם כל צריך להגיד, זה אני חייבת פה לדייק, אני לא הייתי חלק מלשכת נתניהו, אני בעצם הייתי פלטפורמה חיצונית ללשכה. לנתניהו היה חשוב לייצר צוות שבעצם ייתן לו איזשהו מבט איפכא מסתברא. צוות היועצים של נתניהו הוא מאוד מונוליטי, זה גברים, דתיים, מתנחלים, ימניים, אמריקאים בחלקם, ונתניהו קרא לנו צוות תל אביב. אנחנו בעצם היינו שלוש נשים, אני עמדתי בראשן, והיינו אמורות להביא לו את נקודת המבט של המקומות שלא אוהבים אותו כל כך. ולראות מה חושב המחנה שלא, שבדרך כלל גם לא מצביע נתניהו, ואולי אפילו מתאב את נתניהו. עכשיו, נתניהו לדעתי הוא פוליטיקאי מספיק גדול, בניגוד למה שהרבה חושבים עליו, או האופן שבו ממסגרים אותו בתקשורת, שהייתה לו יכולת להקשיב, או אפילו רצה פלטפורמה כזאת, שתיתן לו להסתכל על הדברים לא דרך המבט של האקווריום. השיחות שלי עם נתניהו, הדבר הכי, איך להגיד את זה, הדבר הכי שאני מעריכה אותו על השיחות האלה שקיימנו, זה שנתניהו, שוב, בהשוואה להרבה פוליטיקאים אחרים שהכרתי במשך השנים, שאולי בגלל שהוא גדל בבית של פרופסור, נתניהו יש לו הערכה עצומה לידע שרוכשים באקדמיה. ובעוד שפוליטיקאים אחרים מאוד בזים לזה, והם הרבה פעמים חושבים שהם יודעים ממש הכי טוב, ושאף אדם כמוני לא יכול להציע להם שום דבר מתחומי הדיסציפלינה שהוא התמחה בו, נתניהו היה יושב מרותק כשאני הייתי מספרת לו על מחקרים חדשים בתחומים של מנהיגות פוליטית, שיווק פוליטי, קמפיינים פוליטיים, מיתוג פוליטי. והוא היה אומר את המשפט הזה, וואו, אלה השעות שאני הכי נהנה בעבודה, מותר לי גם ליהנות מדי פעם. זאת אומרת, הוא מאוד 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 אהב לשמוע מה יש למחקר up to date להציע בתחומים שהוא לדעתי הכי מיומן בהם. אין פוליטיקאי בישראל שכל כך מיומן בהפעלת דעת קהל, כמו בנימין נתניהו, ובשבילי זה היה אתגר מקצועי לעבוד איתו, למרות שאנחנו לא חולקים את אותה השקפת עולם. נתניהו לא איש של מלב ולב, צריך להגיד את האמת. הוא לא איש של מלב ולב, יש בו צדדים אנושיים. הוא התעניין בדברים שאני עושה. הוא התעניין מדי פעם לשמוע קצת על החיים שלי, על המשפחה שלי, אבל כמובן כדי ללמוד מזה, הוא לקחת מתוך המיקרו לגבי המקרו שהוא אחראי עליו. אבל לא היו שיחות מלב ולב, אני גם הקפדתי שלא יהיו, כי אני ידעתי, כשבאתי לעבוד עם נתניהו, שלעולם בצד האידיאולוגי אני לא אצליח לשכנע אותו. אני מאוד רציתי, הפנטזיה שלי הייתה להטות אותו, כיוון שהדוקטורט שלי עוסק בזה שהמערכת הפוליטית בעשורים האחרונים התמרכזה, גם בעולם המערבי וגם בישראל, ושלמעשה אין יותר מקום לאידיאולוגיות נוקשות. והמנהיגים שמצליחים הם אלה שדווקא לוקחים מרכיבים
עושים מין אקלקטיקה, זאת אומרת, מרכיבים מאידיאולוגיות, נגיד, קיצוניות, והופכים את המרכיבים האלה לאיזושהי מדיניות שפויה, שהם יכולים, שהיא לא תחת כסות של אידיאולוגיה, ומציעים אותה לאזרחים. אני מאוד קיוויתי להשפיע על נתניהו, לא דרך דיונים אידיאולוגיים, שמעולם לא ניהלתי אותם איתו, אלא דרך שכנוע אלקטורלי. זאת אומרת, הייתי מראה לו בצורה הכי, איך להגיד, הכי מעשית, אם תנקוט צעדים מנהיגותיים אמיצים בנושא של קידום התהליך המדיני, יהיה לך הרבה יותר תמיכה, אתה תגדיל את הדלתא של התמיכה בך, מזאת שהיא היום קטנה והיא נמצאת תמיד על הקסקס. אם מסתכלים על, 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 על ההצלחות של נתניהו, רואים שהוא כבר אמנם ראש ממשלה פעם שלישית, אבל הוא תמיד בעצם מנצח ממש ממש, הוא ככה, איך אומרים, תמיד זה, גם עכשיו, הוא הגיע עם 31 מנדטים אחרי שהוא עשה חיבור עם ליברמן, בקושי הגיע להיות ראש ממשלה. ב-2009 הוא הצליח לעשות קואליציה למרות שציפי לבני ניצחה אותו. ב-1996 הוא ניצח את פרס, יש את הספר המפורסם, הוא גבר עליו ב-11,000 קולות, זה הכל. הוא תמיד מנצח במעט מאוד, ואני תמיד ניסיתי להסביר לו שאתה יכול להגדיל את התמיכה בך אם תלך למהלכים אמיצים, והוא תמיד העדיף את הביטחון הקטן, זאת אומרת, הוא פחד לסכן את מה שקוראים, את הבסיס שלו בדיוק, והוא העדיף את ה... את הביטחון הקטן שהמחנה נתן לו על פני אותן הצעות שאני הצגתי בפניו, שהיו כמובן מגובות במחקרים, שהוא יכול להיות הרבה יותר מלך ישראל ממה שהוא. אז אלה היו השיחות בינינו. סיפור אחד שאף פעם לא סיפרת. שאנשים לא יודעים עליי. שיש דברים שאני עושה אותם, ואני לא מתביישת להגיד, זאת אומרת שאנשים מתפלים שאני עושה דברים קצת פרחים. אני יודעת, אני אוהבת ללכת לקניונים, לעשות קניות, אני אוהבת לראות את גיא פינס, לראות רכילות. כי הבן שלי, זה תמיד מפתיע אותו, אמא, כאילו, מה פתאום את צופה בדבר הזה, או... אני... מצד שני, אני יכולה באותו זמן לפתוח ספר שירה של אלתרמן ולקרוא שיר. אני חושבת שגם אני, כמו שאני נגיד הטפתי לנתניהו, או כמו שהדוקטורט שלי עוסק בחובה של מנהיגים להיות אקלקטיים ולא להיות מקובעים, אני חושבת שגם אני דמות כזאת. זאת אומרת, יש בי כל מיני מרכיבים שאנשים לא היו חושבים שהם יכולים להתקיים באדם אחד.